שמי ג'וליה מפילאטי, אני חושבת ששיטה מעולה. אפשר להבין את זה מהחיוך של הפנים שאני רק אומרת את זה. בהחלט רואים אותו. שיטה טובה, ממצה, לא חשבתי שהיא תעבוד, בטח לא לפי הכמויות של האוכל. עבדה מהר יותר ממה שחשבתי. המשקל נשמר כבר במשך כמעט 4 חודשים, וירדתי סך הכל 300 קילו. מרגישה בבגדים, בביגוד, מקבלת הערות מאנשים? כל הערות מאנשים, איפה שאני לא הולכת, פתאום אנשים שמים לב אליי שלא ראו אותי, אנשים בלימודים, אנשים בעבודה. כל הבגדים סק, הולכת מוציאה בגדים שכבר חשבתי שלא יעלו עליי בחיים, וגם הם פתאום גדולים. ולסיכום זה שאני ממליצה לכל הקרובים, זה אורח חיים. ביי ביי.